עד לפני עשור, הרשות ראתה את עצמה כספקית שירותים. המציאות הזו הפכה את התושבים לצרכנים שהאמינו שהלקוח תמיד צודק. מה שלא עשינו, הם לא היו מרוצים. ותכלס, גם אנחנו לא. אבל כל זה השתנה מהרגע שהקמנו את אגפי הקהילה. אגף קהילה הוא מטריה ניהולית שמתכללת את היחידות הקיימות ברשות ונותנת בהן גישה קהילתית. האגף משמש גם גורם יוזם, מבצע ומטפח קהילות שכונתיות, קהילות רוחב מבוססות מחנה משותף וקשר עם קהילות קיימות. הוא מעסיק רכזי שכונות, מעצים פעילים ומתנדבים ורותם את התושבים לשותפות עם הרשות. הכנסנו שפה, שיטות חדשות, שמייצרות בקרב התושבים מעורבות, שייכות ואחריות למרחב. כשהתושבים מרגישים חלק, הם מתלוננים פחות ועושים הרבה יותר. האגף מהווה ערוץ שממקסם את החיבור לקהילה, מנגיש ומשפר את התקשורת מולה. כך הוא מכיר טוב יותר את הצרכים ומדייק את המענים לתושבים רבים יותר. מחקר שנערך מצא שאגפי קהילה תורמים להעלאת איכות החיים, מקדמים את יכולת ההנהגה של הרשות, משפרים את השירות, מייצרים חוסן קהילתי, מצמצמים את הניכור ומעלים את רמת האמון בין התושבים לרשות. אגף הקהילה מחזק את הקשר משני צדדיו, חיבור התושבים לפעולות הרשות וחיבור הרשות לפעולות התושבים. הקשר הזה מחזק הן את השירותיות והן את הקהילתיות. בתקופת המלחמה, הערך של האגף הורגש במיוחד. בן רגע הפעלנו מתנדבים, קלטנו מפונים, הכשרנו מקלטים, חיברנו מתנדבים, יצרנו חמלים והובלנו מהלכים משמעותיים. החוסן הקהילתי שמתגלה כקריטי בחירום צריך להיבנות גם בימי השגרה. הרשויות המתקדמות בארץ הבינו את זה והובילו את המגמה של צמיחת אגפי קהילה בעשור האחרון. ככל שמידת הקהילתיות עולה, כך גם מידת שביעות הרצון עולה של התושבים ושל הרשות.